היי לכולן, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז למי שפה בפעם הראשונה, קוראים לי לרה, אני בת 23, והיום אני עושה לכם סרטון של הול קניות, דברים שרכשתי ממש אתמול, ככה שעדיין יש את זה בחנויות. אני עוד שבועיים טסה לחופשת הקיץ לעשרה ימים, וככה רציתי להתפנק קצת, להתחדש בגדים חדשים שיהיו לי לטיסה, אבל לא רציתי להוציא על זה יותר מדי כסף. אז באמת ככה חיפשתי ומצאתי בריתים ממש שווים שישמשו אותי גם לחופשה וגם לקיץ במחירים מאוד נוחים ואפילו די זולים, הייתי אומרת. כמובן שאני אראה לכם הכל, אני אמדוד על הגוף הכל כדי שתוכלו לראות ולהתרשם, ואנחנו נתחיל פשוט בסרטון מהחנות הראשונה שמאוד הפתיעה אותי, שזה תמנון. הופתעתי מאוד מהבגדים שהיו שם, כאילו בגדים נורא יפים, מחירים נוחים בטירוף. המחירים ההתחלתיים שלהם זולים ויש עוד סייל על המחירים האלה, ככה שזה יצא ממש ממש זול. אני אתחיל מהסמלה הראשונה, שזו הסמלה הזו. זה פסים צהוב לבן, היה גם בלבן תכלת ולבן אפור, אני בחרתי בצהוב כדי לגוון טיפה, והיא מהממת על הגוף, היא רופפת, היא תהיה לי נוחה בטיסה לטייל. היא מהממת, אני מתה על הסגנון האוברסייז, ככה שזה בדיוק בשבילי. היא עלתה לי סך הכל 50 שקלים, שזה מאוד זול, במיוחד לזה שכרגע זה לא סוף עונה, ובכל החברות הגדולות אין מבצעים כל כך שווים עדיין, אז 50 שקלים זה מחיר שווה, נגיש לכל כיס בעיניי. אני אמשיך לסמלה הבאה, שנראית ככה. אני בעצם מתכננת לשים אותה עם טישרט מתחת, טישרט שחורה או לבנה. כן, לקחתי מידה לארג' כי זאת המידה האחרונה שנשארה. מדיום כנראה היה יושב עליי קצת יותר טוב, אבל גם הלארג' נתן כזה גזרה של אוברסייז, וחשבתי שזה עדיין נראה ממש נחמד ויפה. לשלב את זה עם סניקרס או עם איזשהו סנדל מגניב, אני נורא אוהבת. וואלה, הסמלה עלתה לי בסך הכל 60 שקלים, ששוב זה מחיר נגיש, שווה, וזה הולך לשמש אותי המון בקיץ. הסמלה הבאה זו הסמלה המושלמת הזאת, ככה. היא פסים כזה, הבת של הפסים, והיא יושבת מושלם על הגוף, היא נשפכת, היא כל כך יפה. היה אותה גם בשחור וגם בירוק, שזה צבעים שאפילו יתאימו לאירועים, אם יש חתונה או משהו, כמובן לא בלבן, אבל הירוק והשחור מושלם. אם היה במידה שלי הייתי לוקחת, באמת נשאר רק לארג' ואקסטרה לארג' מהרבה דגמים ומהרבה דברים, שאני נורא התבאסתי מזה, אבל לפחות מצאתי את הסמלה הלבנה במדיום. אז באמת ישר לקחתי אותה, היא עלתה לי סך הכל 30 שקלים, שזה מחיר וואו. כאילו אם יש לכם חתונות עוד מעט, לכו תקנו, כי נראה לי לא נשאר מידות בשום מקום, אז תלכו לקנות, כי הירוקה והשחורה מהממות עם עקבים. אחותי קנתה בירוק וזה נראה מושלם, באמת, כאילו וואו וואו וואו. לכו לקנות, ו-30 שקל, אם היה את המידה שלי, הייתי לוקחת אישית את כל הצבעים. אני אהבתי בטירוף, לבן, אפשר לשלב את זה עם סנדל, עם סניקרס, עם כל תיק שיבוא לי, מושלם. והפריט האחרון מתמנון זה הסמלה הזו, שהיא ככה עם הכפתורים והיא רופפת והיא קיצית. היא קצת ארוכה, אני מאוד מאוד אוהבת את הגזרה שלה, היא מחמיאה בטירוף, היא כיפית, אני הולכת לחרוש עליה. שוב, גם עם סניקרס זה מהמם, גם עם סנדלים זה מהמם, זה בריתים שכאילו יפים עם כל דבר, באמת. היא עלתה לי סך הכל 70 שקלים, אני חושבת שסמלה בסגנון הזה בכל הרשתות האחרות לא הייתי מוצאת בחיים במחיר כזה, כי באמת 70 שקל זה לא יקר בכלל. ארבעה בריתים האלה שרכשתי עלו לי 210 שקל. שזה כבר כאילו ממלא לי תארון לקיץ,
במחיר מאוד נגיש, אני חושבת שזה שווה בטירוף, אני יודעת שאני חופרת על זה שזה שווה, אבל זה באמת שווה. אני לא חושבת שצריך להוציא המון כסף על בגדים. שוב, גם אני מדי פעם רוצה להשקיע באיזשהו מותג ודברים כאלה, אבל שטויות של סמלות וחולצות שאני אשים עונה אחת ו... לא רואה טעם להשקיע יותר מזה. טוב, אז נעבור לחנות הבאה, שזה H&M, שמשם בעצם רכשתי לוק, אוטפיט, מכנס וחולצה. המכנס זה המכנס המושלם הזה שצריך לעבור גיעוץ דחוף, אבל הוא בא ככה עם הפפיון, הוא רופף, הוא שיקי בטירוף, וכשראיתי את הגופייה הזו, ישר אמרתי לעצמי שאני חייבת לרכוש את זה ביחד, הלכתי למדוד וזה היה מושלם, בדיוק כמו שדמיינתי בראש. בכללי הצבע חמר הזה ראיתי במלא חנויות ונראה לי זה הולך להיות כל כך חזק הקיץ וואו, ממש אהבתי את הלוק הזה, הוא פשוט לא מתאמץ אבל כל כך שיקי שמיד רכשתי אותו. אז באמת החולצה עלתה 60 שקלים והמכנס עלה 100 שקלים, שזה גם יחסית לתחילת עונה, מחיר נגיש ונוח. זה מה שרכשתי מ-H&M. והחנות האחרונה שרכשתי בה באמת כמה גופיות, זה אורבניקה. רכשתי 4 גופיות, כל גופייה עלתה לי 30 שקלים, שזה באמת כאילו גופיות לקיץ, אני תמיד קונה שם. אז תראו. השתי גופיות הראשונות זה בעצם הגזרה הזאת עם הידיים. אני מאוד אוהבת שהכתפיים חשופות. זה נורא סקסי, יפה, נשי, זה מדגיש פה את העצמות. אני מאוד אוהבת את זה. אז באמת לשים את זה עם מכנסון גבוה, אני אמדוד לכם ככה סתם לדוגמה עם מכנס שחור, עם מכנס ג'ינס, שתראו איך זה יושב. יפה מאוד, לא מתאמץ, קליל, מקסים, אני מאוהבת בזה. החולצה הבאה זו גם הגזרה הזו עם הכתפיים, אבל בצבעים של לבן ותכלת, בדיוק מתאים בדיוק לקיץ ולטיסה שלי, צבעים מושלמים. הגופייה הבאה, לא חפור יותר מדי על גופיות, הגופייה הבאה זה גופייה כזו, גם פשוטה, עם הכפצ'וצ'ים, בצבע אפרסק. גם יפה, עם ג'ינס ומכנסון, עם חצאית. והחולצה האחרונה. זה כמו טופ כזה, עם פפיון. לא יודעת אם רואים את זה טוב, אבל יש פה פפיון. ועם ממש כזה טופ קצר, אני אשים את זה עם גזרה גבוהה. וזה יפה מאוד בעיניי. זהו, באמת, גופיות לקיץ, לא רואה סיבה להוציא יותר מזה, 30 שקלים לגופייה, זה נגיש, זה יפה, זה מהמם. קיץ הבא אני אוכל לקנות עוד, ולא להתבאס על להחליף. שוב, אני לא אזרוק, אני לא מאלה שזרקות, כאילו אני כן עושה סדר ותורמת חלק, אבל אני כן מנסה לשמור, אין סיבה לא להשתמש בבגדים משנה שעברה. זהו, אז באמת זה היה אתמול, אז אם אתם רוצות לרכוש משהו זה עדיין בחנויות, תלכו, תחפשו. בכוונה עשיתי את הסרטון הזה ככה מהר כדי שתספיקו לקנות אם אהבתן משהו. וזהו, תספרו לי למטה איזה בגד הכי אהבתן, למה התחברתן, כמובן שתירשמו לערוץ, אנחנו אוטוטו מגיעות ל-1500 רשומות לערוץ, וזה נורא נורא משמח אותי, אז תעזרו לי להגיע ל-1500, כמובן תעקבו באינסטגרם, מי שעדיין לא עוקבת, וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, אני אוהבת אתכן, ואני שולחת לכן נשיקות, ושיהיה לכולנו סופש מדהים, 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 ניפגש בסרטון הבא. ביי!